מה הקשר בין חזרה בתשובה לשמן המור? הגמורה שלנו אומרת, מהי שמן המור? הגאון וילנה לומד את העניין של האש ופסטויה, שזה עניין של חזרה בתשובה מהפסוק, מהפסוק במגילה ססטר. ובכן הם ינאו ימי מרוקיין שישו חדושים בשמן המור, שישה חדושים בבשומים וסמרו כאנושים, ובוזע נערו בו אל המלך. אומר הגאון דבר נפלא ביותר. אומר אדם... מגיע ראשון יום כיפור, בוכה, חוזר בתשובה. אומרת לו התורה, אומר לו הרבי יום, אני סולח לך, אבל זה בתנאי שתחזור בתשובה. וזה נראה לפי ההתנהגות שלך. שישו חודשים בשמן המור, מלשון מור מלשון מרוק, שאדם יעז... ימרק את עצמו, את כל העניינים של המותרות. כתוב שעל אשת יפה תואר, היא מגלחת את צערה ציפור... ומגדלת את ציפורניה. מה המיוחד דווקא בשני הדברים האלה? אומר הגהן, זה שתי הדברים שיש באדם שהם מתחלפים כל הזמן. ציפורניים גודלות וגוזרים אותם, שערות גודלות וגוזרים אותם. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אומר הגהן, כדי שנשים לב שהעולם הזה הוא בר חלוף, כמו שהשערות על הציפורניים מתחלפים. גם העולם הזה הוא רק משהו זמני, ואחרי זה אדם מגיע לאיפה שהוא הכין לעצמו. אז זה שישה חודשים בשמן עמול. ושיש חודשים בבשומים ובסמרו כאנושים. בבשומים אומר, אומר הגהן, זה מצווה ססה, ובסמרו כאנושים. למצווה שלו יש תעשה. ואם הוא ככה 12 חודשים עבד על עצמו, הוא בוזה, הוא בוזה ענה בא אל המלך. עם זה אפשר לבוא אחרי זה שנה, אחרי זה ולהגיד הנה, הנה, הצטערתי על העוונות, חזרתי בתשובה, ואני רוצה לקבל עוד כלים לעוד שנה.